שלום כולם, הגעתי לערוץ טון, זה PC גיימר. היום אני רוצה להמליץ לכם על משחק שיצא השנה, בשנת 2012 כמובן, Specs of the Line. נכון פעם הראיתי לכם לפני הרבה מאוד סרטים איך הסברתי לכם על המשחק, היום אני אראה לכם איך אני משחק במשחק. בוא בדיוק, אני אראה לכם בדיוק איך נראה המשחק. Bien, recordemos que la zona ha sido designada tierra de nadie, con lo que se supone que no estamos aquí. Ciñámonos al reglamento, ¿vale? זה משחק, זה דמו שאפשר לא להתבסטים. אם תרצו. Vaya, lo que ocurre en Dubai se queda en Dubai. זה משחק ש... Venga, סיפרתי לכם, a ver cómo זה bajamos. משחק שמבוסס בדובאי. Esto es lo que queda de los del 33. Yeah. Bien. Vale ya, Lugo. Solo quería quitarle hierro. Pues déjalo. אני אראה לכם בדיוק איך נראה באמת המשחק. Parece que esto es un caso perdido. כמובן שאני אראה לכם עכשיו. זה עם המשחק המבוסס בדובאי. כמו שאתם רואים, יש את המגדל הענק הזה של המגדל הגבוה בדובאי, בית מלון הענק הזה כמובן. Muchachos, ¿habéis oído eso? ¿Os estáis vacilando? Me ofende que preguntes. No hay nadie, tío. Se parece a la transmisión. Juraría haber oído a alguien. Venga, acabemos de una vez esto. ¡Eh! ¿Hay alguien ahí? ¿Mirón dice qué? Déjalo ya. No hay nadie. Entonces, ¿qué coño hacemos aquí? Lugo tiene razón. ¿Ahora te pones de su parte? Cuando tiene razón la tierra. הדמו, לכל אחד בסטימו בחר בתור, קניתי פשוט את קובץ לקורס בספרד, אז הכל בספרדית בדמויים שלי. בגלל זה בכל שאר הדמויים אתם תראו בספרדית, בגלל זה בספרדית. הדמו בחינם, כל הדמויים בסטימים בחינם. רק אתה נכנס לדמוס ואתה יכול להוריד את זה, זה בחינם, דאונלוד פרי. אל תנסו להוריד דרך האינטרנט, כי אני לא יודע, חיפשתי כמה פעמים וזה די בעיה. יכול להיות לכם וירוסים במחשב, אז אני קודם לפני זה מעדכן אתכם בדברים שתדעו. רק סטים כדאי לכם להוריד, רק סטים. יש חלק מהאתרים שכן מוכרים את זה ולא וירוסים בכל זה, לא הם פריצה בכל זה, אבל אני יורדתי מסטים, זה... זו חברה שאני סומך עליה מאוד, ואין, בחיים לא היה תקלה בסטים בחיים. אז בא לקבי הסיסטור. אין תקלות בה בכלל. קטע ראשון הוא פחות מלחמתי, אבל אני אראה לכם בדיוק. לא אס, אדמאס אס דל 33. סוי אל קפיטן מרטין וולקר, בוסקמו סופר ביביאן. עכבר. הנה הוא ירד, אבל הוא סניבה, הוא סנייפר. יא בואי! תקימה לאוטובוס!
¡Ve hacia ese contenedor! ¡Walker, la puerta! אז זהו להיום, מקווה שנהייתם מהסרט, להתראות בסרטון הבא.